הגעתם לריאליטי רפטייל, ואנחנו כאן עובדים עם זוחלים, חיות אקזוטיות, אוקיי? אנחנו נסביר לכם על שתי חיות עיקריות שהבאנו היום, זה קרחן תירס ומנומרת. קרחנית תירס. קרחנית תירס. שתיהם בנות דרך אגב. שתיהם בנות, נקבות, אנחנו נסביר לכם על שתיהם. מה שצריך בכלוב של קרחנית תירס, אוקיי? לא משנה, קצת להתרטב. זה מים בגודל שלה שהיא צריכה. מחסה ומה טמפרטורה. לא חייב דווקא בשל העצממי, של הקרחנית, זה רק למדוד. רק למדוד. זאתי הקרחנית שלנו, בת 3 חודשים יפהפייה אמיתית, קרחנית תירס אלביינו. הקרחני תירס הם גרים בפלורידה או קליפורניה אם אני לא טועה, והם חיות שחייבות, זה מקום להם קרחן תירס, כי הן מזכירות מאוד את התירס. אם אתם לא יודעים, התירס בא אדם קטמטם כזה, והופכים אותו לצהוב, לא יודע למה. הם גם אוהבים לחיות באסמי תירס ובשדות תירס. כן, הם חיות בשדות תירס והם לפעמים גם אוכלות את זה, אז טיפה זה מקשה על אנחנו החקלאות. נעלה סרטונים כל כמה זמן, אנחנו נסביר לכם, נראה לכם מה יש לנו חדש, אנחנו נסביר לכם איפה אנחנו נהיה והכל. קרחן תירסה, היא אוכלת פלדות של עכבר, תלוי בגודל שלו. פלדות של עכבר כרגע היא אוכלת, וזה כרגע מה שהיא אוכלת. בעתיד היא תאכל את עכברים בוגרים כבר. אפשרים או חיים זה לא... קפואים או חיים, יש כאלה שאומרים שחיים צריך להרגיל, אז לא. את האמת שלקפואים צריך להרגיל, אוקיי? כי הם רואות את זה זז, הם ישר רוצות לתקוף. צריך להיות את החום גוף והכל. אז אנחנו נדבר עכשיו על סוגי נחשים. שמעתי שיש מישהו שמתחיל באתר סנייקס, והוא לא ממש, היה לו שתי קרחניות יד, במקום לקנות קרחן אחד שיהיה לו חימום והכל, הוא קנה 2 ואין לו חימום, אין לו כלום. ועכשיו הוא מחליף אותם על בוע, והוא בקושי יודע כלום על נחשים, הוא לא יודע. אוקיי, וקשה מאוד לראות שמישהו צעיר לוקח בוע, כי מישהו שהוא לא מבין, כי אז זה פוגע מאוד בנחש, הוא לא יודע מה לעשות איתו. וגם בועות אני לא ממליץ לקחת שאתה מתחיל, כי הן מאוד מתוסבכות, קשה לגדל אותן ולא כמו קרחנים. אוקיי, ואנחנו יהיה לנו אוגנוסים, אנחנו עובדים על בניית תוכנות, אנחנו נמכור צאצאים של כל מיני דברים שאנחנו מזמינים מחול, אנחנו נעשה סרטונים מה אנחנו מקבלים, איפה אנחנו הולכים בשבת לקצרין, אז אנחנו נעשה סרטון שאנחנו הולכים לקצרין. אוקיי, וזהו בערך. עכשיו בואו נתחיל מה נאמרת, שלא תהיה לו צאצאים קטנים וחמודים. בוא, תסביר. אוקיי, זה עומרי, חבר שלי. אנחנו ביחד זוחלים. בריאליטי בוי זה 001, זה בסנייקס. כן. אוקיי, זאת הסממית. דבר ראשון, מנומרות מאוד אוהבות לטפס. היא יפה מאוד, היא אוהבת שמנצים אותה. כן, אבל מנומרת היא יותר חיה שהיא מדברית, אז היא יותר על הקרקע. כן. היא לא כמו הקרסטד שיותר מטפס על עצים, הוא חיה רוב חייו על העצים. אבל למרות שהיא חיית קרקע, שהיא חיה מדברית, במדבר יש לה סלעים, אז עדיף שיהיה לה משהו לטפס עליו או להסתתר, כי זה, אוקיי. יש לה כאן... זה חובה. חובה. טל החוט. טל החוט. כמו, גם יש את זה צמחים. דוגמת קבול של צמחים. כל כמה זמן. צריך פשוט לרסס, לא על הסממית עצמה, לרסס. מה שיש לנו כאן זה מים, כלי מים, עץ טיפוס, עוד מחבו קטן, ואת היפה האמיתית הזאת. יפהפייה, בת 2, תסביר עכשיו על הזיווגים. אוקיי, היא בת 2, אנחנו עכשיו בפרויקט של זיווג. אנחנו רוצים לזווג אותה. תסתכלו איך היא עולה על העץ, תסתכלו. היא אוהבת את זה פשוט. היא יודעת להחזיק טוב. אנחנו עכשיו בפרויקט של זיווג. אנחנו הולכים לזווג את המנומרת שלנו, ואנחנו נמכור כמה צאצאים, חלק נשיר. היא נורמלית הטרוללוסיסטיק, אנחנו מזווים אותה. אם היילו הטרוללוסיסטיק, אז תחשבו את הצאצאים בעצמכם. זה 50% לוסיסטיקים, 25% היילואים ו-25% נורמלים, אז כנראה שיהיה לנו הרבה כסף מהזיווג הזה. אנחנו נעלה סרטונים חדשים על מה שאנחנו נקבל. מה שאנחנו עושים, מה שאנחנו מזווגים. נעלה גם סרטון שהיא אוכלת. בינתיים יש לה טיפה בעיה, אנחנו ממש לא מבינים למה. למרות שאנחנו מבינים הרבה בנחשים ובחיות אקזוטיות, אבל עכשיו אנחנו לא יודעים מה הבעיה. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם מה שהיא אוכלת.
זה זחלי קמח נקרא. אל תפחדו להחזיק אותם, זה טיפה אולי מדגדג. אני מעדיף להחזיק אותם בראש, ככה הם לא עושים כלום, תסתכלו הם לא בראש. יכולים לעשות כלום דבר ראשון. כן, זה קצת מדגדג, אבל אם מחזיקים אותם. הם לא יכולים למשוך או משהו. כן. בינתיים היא לא יכולה. אני מעדיף, יש כאלה סנייק בייטס, הם מעצבנים את הנחשים שלהם. אני מעדיף לא לעשות את זה, אני מעדיף שהחיות שלי יהיו רגועות ולא ינשכו אותי. אבל אם הם קוראים בלי שאת עשיתם להם כלום, נושכים, אז אין מה לעשות. פשוט צריך להרגיע אותם ולהרגיל אותם יותר לידיים. או שפשוט להניח להם ולגוע בהם כמה ימים, ואחר כך הם יהיו יותר נחמדים. אנחנו עכשיו אוספים כסף, אוקיי? אז כדי לקנות עוד חיות, ועוד מעט אנחנו נקנה אוגנוס, כל מיני דברים כאלה. וכן, זהו, ביי. תתראה, אנחנו עושים סרטונים גם בעברית, גם באנגלית, תסתכלו. ביי. דקה, דבר אחרון. אנחנו, לכל החיות שלנו, אנחנו עושים את זה, אם אתם רואים, זה רשום תאריך לידה, מין, מופע, סוג, משקל ואורך. זה התאריך שהיום, התאריך לידה שהיא נולדה, מין, מופע שלה, סוג, המשקל שלה, אנחנו מתקינים את זה כל חודש, והאורך שלה, היא כ-16 סנטימטר. אוקיי, אז ביי.